נראה לי שזה... בוא נתחבא כאן. הם שם. הם עכשיו יוצאים. טל, הצעקה פה. הצעקה פה. אנחנו הולכים... יש פה אנשים. טל, אני שומע רעשים. מי שם? כפילים שלנו נראה. זה אתם? נראה לי הוא רע אותי. זוכר שאנחנו מהעבר שלנו. אם עכשיו הלכו לשם, הם הלכו לשם. הם מהעבר שלנו. אם עכשיו הלכו לשם. אנחנו נחזור לעבר, צריך לדעת מה קרה צעקה שהוא בעבר. אנחנו לא יכולים לחזור. הזמן שלנו עוזר. אנחנו... טל. משה, אז אנחנו מתקדם יותר מהר ממנו. משה, הזמן יותר מתקדם ממה שאנחנו. עוד 24 שעות אנחנו נעלם. לאט לאט. אתה לא תדע לאט. 24 שעות לדעת מה קורה. לאט לאט אנחנו נעלם. זה באמת עצוב, טל, אבל זאת האמת. נצטרך למהר. אנחנו צריכים למהר, למצוא את השעון ולברוח מכאן. מעכשיו 24 שעות. אולי. טל. ששש. קול רגע. הם ישמעו אותך. אני רוצה שהם יעלימו אותי עכשיו. לא רוצה לחכות יותר. אני רוצה שהעבר שלי ימחק אותי. יונתן, לא. אני רוצה שהוא ימחק אותי וזהו. הוא עכשיו בתוך החדר. אסור, צריך לדעת מה הצעקה. עשה שהוא היה בעבר, אסור. צריכים לדע את המידע שלו, שאיך לכסח לו את הצורה. אז בוא נרד למטה. נתחבא שם. בוא. נראה לי הצעקה מדבר למטה, ואז נדע הכל עליו. בוא, יורדים. יורדים. יאללה בוא. הצעקה פה. הצעקה. הצעקה למטה. זוכר שאנחנו היינו בחדר והתחשמלנו? כן. אז אני אומר לך, הצעקה עכשיו, הוא היה למטה שהוא פוצץ את כל הבית. או, לא נכון. אז אנחנו עכשיו, ואז הוא עלה למעלה. זוכר, הוא עלה למעלה? ולקח את הפצצה טל, אנחנו צריכים... מה? אז זאת אומרת שעכשיו יונתן טל במחסן. אוי לא, בוא נברח. בוא נברח. טל, יאללה בוא. יאללה בא. עצור. טל, לא, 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 טל. טל, לא. מה לא? הם בפנים. אוקיי. בוא נתחבא להם שם. יאללה, טל, בוא. יש פה חליבה. כן, זה המחליבה. זהו, נתחבא. טל, בוא ננעל. מה אנחנו עושים עכשיו? לא יודע. יש לי עוד מכונת אחת, יש לי עוד מכונת זמן אחת. אתה מוכן? כן. בוא. לא נתחרט על זה? לא. יאללה. יאללה, טל. חוזרים הביתה? כן. בוא ננעל. אף אחד לא יכול להיכנס. קדימה, בוא. מפתח לזה. בוא. יאללה. רגע. אני אביא את זה לדרך.
אפשר לצאת. טל, רגע! הם עדיין לא נכנסו הביתה. יונה, תן לי מקום, נצטרך להתחבא. בוא, תיכנס. אני אעשה להם רעש. תסתכל. הם ילכו לשם. הם הלכו יונה. הם שם. הם נכנסים הביתה. אוקיי. אנחנו שוחררים. אוקיי, טל. הקפילים נכנסו הביתה. טוב. יאללה. מה אתה רוצה לעשות עכשיו? צריכים לחזור הביתה, טל. חייבים לחזור להווה. אם אתה רוצה שאנחנו נרחק מעולם, אז אין לי בעיה להישאר כאן. אנחנו לא שמנו לב לזה. נכון, איפה שהפסנתר מול יש כזה את השדות והזה, זה באחד מהם, פשוט לא שמנו לב אליי. טל, למה אנחנו מחכים? טל, בוא שב. טל, שב. יום. טל, אולי כן. אנחנו עדיין לא בטוחים. טל, עכשיו השכב, אתה יודע מה זה אומר? הצעקה בו, פעם, לבא. הצעקה כאן. כאן צעקה. בבית. זה מה שאני אומרת. שם. בוא, אבל לא שם, אבל שם. יאללה, אני אחריך. טל, חיכיתי לך. אתה אמרת לי לחכות לך פה. אתה אמרת שאתה... עכשיו לאיפה נלך? יורדים. כמה זמן לא ראיתי בחוץ? מלא זמן. טוב, יאללה. לאן נלך? זה מה שזרקתי למטה. יאללה, טל, בוא. זרקתי זה על הגג הכחול הזה. אוקיי. זוכר פה היערות, יונה. אני זוכרה הכל. אז נלך ליערות עכשיו? לא הולכים ליערות. אנחנו בורחים. בורחים. אוקיי. אבל טל, איפה השעון? איפה נמצא את השעון? בחדר. אוי! צריך לעלות. אנחנו לא עולים, אנחנו ממשיכים. בוא, יש לנו מסע ארוך. מסע ארוך יותר ממה שאתה חושב. לאן הולכים? אתה כבר תראה.
כן, זה הבית שלי. רגע, חכה שנייה, טל. אני צריך לספר לך סוד. טל, הגענו עד לפה. ממשיכים? זה כלום דרך. כן, אני יודע. נצטרך ללכת סתם לאיזשהו עיר רחוקה, נגיד כמו תל אביב או אילת. לכן אנחנו בורחים. בוא נתחבא בבית שלי, טל. אתה רוצה? חכה. חכה לי, טל. חכה, טל. אסור לעלות לבית שלי. למה? ריססו שם לפני כמה ימים. לכן אני עברתי לבית אחר. עברת כבר לבית שלי הרבה זמן. אני יודע. רגע, הסרטונים בטלפון של אבו, של צגי וזה. נו, רגע. למדון שם. יש מצב. ככה הוא פה, אולי כל הרוחות וכל הזומבים וכל זה וכל השוטרים מארצות הברית באו לפה ומתאחדים. ומתאחדים? ואז הם יהיו ביחד. אתה חושב ככה? יאללה. יש מצב. אתה לא עולים לבית שלי. בא לי סתם לבדוק. בואו הולכים שם. רגע, יונה. בא לי לבדוק. חכה. טל, בוא. אנחנו צריכים להמשיך. טל, יש לנו מסע ארוך. אנחנו הולכים לשם. סבבה? טוב. הולכים לשם. שם. לא. אולי נתוספים לאפריקה. נפגוש... רגע, טל! אני יודע איפה זה אפריקה. שעתיים הליכה ושם. טל! אפריקה נשרפה, אנחנו לא יכולים להגיע לשם. זוכר הכל שם שחור. נכון שאפריקה נשרפה. הכל שם. שהיינו בתוך הבית והכל נשרף. אבל זה רק פחם, זה לא אומר שאי אפשר להגיע אליה. נכון. לא מארגנים כרטיס טיסה לאפריקה. אף אחד לא ארגן כבר חודשים. מלא זמן לא ארגנו שם כרטיס טיסה. טל, חכה פה. יונה, אולי אני אראה עכשיו. טל, לא, אל תתאפס. אנחנו צריכים להמשיך. בוא, עוד מעט הם יהיה... סתם רוצה לראות. טל, עוד מעט הם ירדו. יונתן וטל. אתה זוכר שאנחנו ירדנו? ראיתי את כולם! ברח! הם יורדים אלינו! הם יורדים, ברח! רוץ! לא לשם לרוץ, טל. לצד השני. לא, אבל הם פה יורדים בשם! בסדר, אמרתי. לכן אני אמרתי לרוץ. אתה לא מקשיב לי. יאללה, טל, רצים. ב-24 שעות הקרובות. טוב? יאללה בואו.
עכשיו הולכים להר. אף אחד לא יודע איפה אנחנו טל. יש שם זאבים. חייבים לברוח!